משה נבחן. היום אנחנו נבצע את יציאת בת מצרים. בואו תצטרפו אליי, אנחנו נתמתי לנו ויזה ל-40 שנה. יאללה, כולם לעלות לאוטובוס. בואו. אפשר לדרך? יאללה. רגע. כולם מילאו טופס יציאת מצרים לפי הפורמט שניסחתי? כן. כל הכבוד. טוב, בסדר. תעבירו לי אחר כך. מי לא החזיר לי את המפתח לפירמידות? אוקיי, לדאוג להחזיר לי את זה. טוב, אז אני צורך תקשורת עם מצרים, הזמנתי לנו חדפס 276 חדש, אפשר לנו להשתמש בגלי ים סוף, להתקשר ככה לארץ ישראל, שאנחנו בדרך אליה. כן. זה מאובטח? זה מוצפן? כמובן, בטח שזה מאובטח. בטוח. מאובטח, הכי אבטח. מעולה. הכי חדשה. טוב, חבר'ה, בואו נעשה תדריך יציאה. אוקיי, כולם על א', איזה יופי. חבר'ה, קיבלנו אוטובוס נקי, לא לאכול חמץ. ככה, אם עוצר אותנו בדרך מ"ם צדיק, יש יוד? מה זה מצרי, הסגל מתפעל, אנחנו יורדים מתחת לקו חלונות, ואני מבקש, סליחה, במקרה של מחה, יפה שזה מצרי, עוין חבלני, אני מבקש מכם, הסגל מתפעל, אנחנו יורדים מתחת לקו חלונות. קמבט, אין סיכוי שירדפו אחרינו מצרים. מה שעשיתי זה שלפני שיצאנו ממצרים, לקחתי לכל המצרים את המפלזים, ככה שאין להם גישה בכלל למחשבים שלהם. מה, מפליך הרוסת? טוב חברים, רק נעבור שנייה על כל הנת"בים שדיברנו עליהם בקפ"ק. זוכרים את הסנה הבוער ואת הפקפקים והמטפים? אחלה, אז את זה אנחנו יודעים לתרגם. ואם מישהו שכח את ה1.5 ליטר מים שלו, יש לנו פה את משה, הוא ידפוק בסלע והכל יהיה. טוב, יוצאים. רגע, עצור, נהג. זמן טוב להעביר סקג מצרים, תראו איזה נוף. טוב, אז הנה מצרים, ארץ מדברית, ברובה, אבל יש גם את אזור הנילוס, שהוא אזור שופט. חבר'ה, בואו ננצל את הזמן, בינתיים תאכלו את הסנדוויצ'ים שהבאתי, בסדר? איזה סנדוויצ'ים? לורד סנדוויץ'? לא, מצה! טוב, אז יש, כפי שאמרתי, את מצרים, ארץ מדברית. יש את אגן הנילוס, אגן ירוק, אגן שופט. איזה מזל שחזרתי את קרתו למצרי. יאללה, חבר'ה, יש לנו בלטם. לא מצליח לפתוח את ים סוף. בטח אין לך הרשאות, בוא אני אנסה לעזור לך. טוב, בואו ננצל את הבלטם הזה. אנחנו הולכים לעשות עכשיו תחקור בעצם על מצרים. אבל שימו לב, אנחנו לא ממשווים את פרעה, אנחנו עושים תחקור על השיעבוד שלנו, אוקיי? אז שימו לב, להיות תמציתיים ולעבור על כל התכנים ולא לחזור. מה תחקור עכשיו? אנחנו כל היום יושבים, אופים מצות, לא עושים כלום. חייב להתאמן הברור כניסה לארץ ישראל. מי שלא עובר את הברור לא נכנס. משה. יאללה, בואו נתחיל מתיחות, כולם לעשות פירמידה. אני לא יכול. תקשיבו, אנחנו לא מצליחים לחצות את ים סוף. תנו לי. תוך שנייה אני פורץ את ים סוף ופותח. שנייה. יש, הצלחתי! חכו שנייה, צריך לתת! יופי חבר'ה מעולה, להמשיך לרוץ, תפנמים, עוברים את ים סוף בהליכה עד ארץ ישראל, בחזרה ושוב לארץ ישראל. אני לא מספיק! כל הכבוד, סיימתם בהצלחה את יציאת טכנולוגית 021. לאחר עבודה קשה של 40 יום בלילה, הנה לכם ספר התיעוד.